כותב גאון עוזנו, הבן איש חי, זכר צדיק וקדוש לברכה, אומר הרב, בימי ספירת העומר ייזהר בהם מאוד מאוד מכעס ומקטטה וממחלוקת. מאוד מאוד צריך להיזהר בספירת העומר מכעס, קטטה, פירוד, מחלוקת. מאוד, זה העבודה המרכזית של הכנה למתן תורה. מאוד מאוד צריך להיזהר. תודה רבה. אז זה אומר רבי יוסף חיים, מאוד מאוד הוא כותב, ייזהר מהכעס ומהקטטה, מהמחלוקת, כל השנה צריך. אבל בספירת העומר, מידת הדין מתוחה על אדם שעושה כעס, קטטה, עושה מריב. מידת הדין מאוד מתוחה עליו. בבית ובחוץ, אומר רבי נשחי, קודם כל בבית. לא מעיר, לא מעיר לה כלום, אף אחד, לא לילדה, לא לילה, לא לשתור, לא מעיר, מחייך, מחייך. עושים משהו לא טוב, פלל השם, יחזור בתשובה, הוא, הם ישתנו גם כן. זה העבודה של הדורות שלנו. העבודה של הדורות שלנו, ילדים שהגיעו לגיל חינוך, אישה, לא מעירים לה. רק מחייכים. מקבלים הכל באהבה. ויראה אותו את אהבה ורעות, אלה בני ביתו, אלה אנשים אחרים. רק לא שלא יעשה כעס, יראה אותו את אהבה, יחייך לכולם. מה נשמע, איך הגיע, איזה כיף לראות אותך את זה. יראה אותו את אהבה. למה? כי אנחנו יודעים, תלמידי רבי עקיבא, למדו תורה. מה זה תורה? תנאים היו, ידעו את הכל בעל פה ידעו, כל התורה ידעו בעל פה ידעו. תנאים היו, מה זה? פללו בנית, נתנו צדקה, להם הרי חרדי, הכל אלה. בתים שלהם לא היה פלאפונים, לא היה איפון כלום. שומרי שבת, איזה שבתות הם היו עושים לשם איזה. אז למה שמתאכזר עליהם כתוב? מתו מיתה אכזרית כתוב. מתו בהשכרה. מה הוא אומר? 900 ושלוש סוגי מיטה יש בעולם, והשכרה קשה שבכולם. אומר השיעי, מה זה השכרה? השיעי בשבת כ"ב כותב, מתחילה בבני מעיים, מסתיימת בגרון. כל הקורונה הזה, זה נחנקים. נחנקים! אומר הבן איש חי, וניטל מהם כוח הדיבור. אדם לפני שנפטר מן העולם לא יכול לדבר, זה מיטה רעה. נותנים לו לדבר, אפילו לשם, מתפלל לשם. ניתן ממנו ככה דיבור. מרדימים אותם. אבל למדו תורה, שמרו שבת, היו צנועים, היו קדושים, היו הכל. דבר אחד לא היה. שזה היסוד של הכל. מה הוא? דיבוק חברים. אהבת ישראל. קבל כל אדם. לא נהגו כבוד. לא נהגו כבוד. אז מה, לא היו מיליונים אנשים שלא נהגו כבוד, לא מתו, למה הם מתו? כי יש בחובה להראות לנו שמה שאני רוצה מהדתי את זה. ואם אתה לא נותן לי את זה, אז אתה לא דתי. יש מיליונים בעולם לא נהגים כבוד זה בזה. אבל לא עובדים תורה, לא עובדים את השם. איך אומרים? עולם כמנהגו נוהג. ושוטים שקלקלו חסדים ייתן את הדין. אבל כשאתה בא ורוצה להיות עבד השם, יש לך קפד על פלוני, אתה נותר לאלמוני, ואתה רואה בעין רע את גזחה, אתה רואה בעין צרה את השותף שלך, יכול לך לעשות עוד עסק בלי לשתף אותי. מה אכפת לך מה הוא כזו חמחות? תחתן איתך מה? הוא שותף איתך בחנות הזאת, יאללה חסר עוד עסק מקום אחר, מה למה הוא לקח אותי גם, אני לקחתי אותו. מה אתה מטועה נגדו, מה הטענות שלך?
אז לכן אומר רבי יוסף חיים, וצריך בימי ספירת העומר להיזהר מאוד מאוד מהכעס ומהקטטה מהמחלוקת, מאוד מאוד. בבית ובחוץ. ויראה אותו תאווה ורעות, הן לבני ביתו, הן לאנשים אחרים. רק אותו תאווה, רק. לכן, כותב הבן איש חי הקדוש, וכולם מתו מתרעה. מה ביבעמות הוא אומר? כולם מתו מתרעה. הכוונה אומר הבן איש חי, כל אדם שמסתלק ממנו כוח הדיבור, שאינו יכול לדבר ולצוות, זה נקרא מתרעה. וכיוון דמתו באזכרה לא יכלו לדבר כלל. אמן, הנה, גם אנחנו לא יכולים לדבר, שם לנו מסכות על הפנים. היום הייתי בברית, צדק, הוא רוצה לברך. הוא אומר לי, אבל אתה עושה את המסכה, זה איך אני אברך עם מסכה? לא, אני לא מדבר אפילו, לברך את השם עוד. כן? איפה דוד? מי זה? כן, כל הכבוד לך. עם קוף? אזכרה עם קוף. ומה שאמרו מפני שלא נהגו כבוד זה בזה, כשר, אומר רבי נשחי, אין עבון זה כדאי לחייב מיטה. איפה כתוב בתורה, בשולחן ערוך? שמה נותן לך כבוד, אני מזלזל בך, אז אני חייב למות? איפה כתוב? כתוב, לא יהיה לי פרנסה, אני יודע מה, לא יהיה לי הצלחה, אבל... כשר, אומר רבי נשחי. אלא, חיו מיטתם חילול השם. איזה דתיים, ככה לא מכבדים אחד את השניים המתנהגים, זה צועק חזה, זה נגד, זה שונא, זה לא מתדוח לבר מצווה של זה, זה לא מקבל את זה לילים של תלמוד תורה של זה, זה לא מקבל את זה. חילול השם! ונפיק מדבר זה לפני המון העם, אומר הבן ישחי. מה רואים העם? מה רואים העם? איך רואים אותנו? מה רואים? אלו נשם. אדם עושה מריבה על ירושה. מה אומרים מגיסים שלו? זה אדם דתי לא מתבייש, ככה רב על כסף. אלו נשם. ועוון חילול השם, אומר בן ישחי במיטה, דכתיב מכופר על עוון זה עד ימותון, כדי מוזכר בגמרא יומה. אתה רעה, תדעו לכם, תנאים, אחוון. רבותיי, אם אנחנו נראה בן אדם יושב כל יום לומד תורה, לא זז מהסטנדר. בא ראשון בעשר ראשונים בית כנסת. שבת הוא לא מדבר מילה אחת, חולין בשבת. לא גונב אף אחד, לא מרמה אף אחד, זהיר בדין פרוטה כדין מאה, אין גזל בידו. אבל רק מה, בא בן אדם, לא לומד תורה, מזלזל בו, איזה, קרא לי אינשי חמרי, הגמרא אומרת. מה החמור הזה יגיד לי מה לעשות? קרא לי אינשי חמרי. מפניהם תלמידי חכמים, אין ביניהם תלמידי חכמים, דקרו לי אינשי חמרי, הם זלזלים באנשים. בלב שלו יש לו זלזול לאנשים, זה מוסכני כזה, מה הוא מבין בחיים שלו? שומר את השבתות, מתפלל תפילות, לומד את התורה, כותב ספרים, ספרים הוא כותב, הלכות, שוטים, מה לא כותב? כל היום בכנסת לומד תורה, בחיים שלו הוציא את האף שלו לא לים, לא היה בים, לא היה בנתניה, לא היה בדברה, לא היה דבר, תנה. הקדוש ברוך הוא לא סובל אותך, מתאכזר עליו. תחזר עליו, מתרעה. למה? הוא נהגו כבוד זה בזה. לא כתוב כללו אחד את השני. לא כתוב ביזו אחד את השני. הוא נהג בו כבוד. הוא נהג בו כבוד, אמר איזה משהו, אני לא יודע איך אתה מדבר שטויות. זלזל בו ככה, אשתו אומר איזה משהו, מה את מבינה, יאללה. אתה את מבינה בנדלנת. את מבינה בעוגות, את מה? זלזל בה, ככה, לא נהגו כבוד.
אומר לו, אל תקנה אותו יפני, תקנה. מה זה יהיה למכוניות? אני למדתי אותי מכוניות, מה אני מבין? תעסקי בעוגות, תעסקי בחמין, אדמן. ולכן כותב רבי חיים ויטל, זכותו תגן עלינו, ובפרט אהבת חברים העוסקים בתורה, צריך כל אחד לכלול את עצמו כאילו איבר אחד מן האיברים של חברו. אומר הרי הקדוש, אתה בא ללמוד תורה? אתה לא יכול ללמוד תורה ככה שאתה רוצה. אין ללמיד תורה לתלמיד הגון. אתה מקבל עליך לאוף פה כל אחד, כאילו היד שלך, כאילו הרגל שלך. בוא תלמד תורה. ובפרט אהבת חברים העוסקים בתורה ביחד, צריך כל אחד לכלול את עצמו כאילו איבר אחד מן האיברים של חברו. שאר הכוונות אני קורא לכם. ואם יש איזה חבר בצרה, כולם צריכים לשתף בעצמם בצערו והתפללו עליו. וכן בכל תפילותיו וצרכיו ודבריו. עוד חברי, הוא לא מתנהג יפה אליי, הוא לא ביקשתי ללוואה, הוא לא נתן לי. אז מה זה, זה חברי, מה זה? הוא מאוד הזהיר אני מורה בעניין הזה אהבת חברים שלנו, של חברותינו. מאוד הזהיר אותי. מאוד מאוד. וכותב, הגאון חידה, ביום ראש חודש אדר תו קוף י' התכנסנו 12 חסידי קהילת קודש בית אל, 12 תלמידים בישיבה, וכתבנו, חתמנו על שטר שעיקר דבריו הם: אנחנו חברים, חברי הנפש בעולם הזה ובעולם הבא. אנחנו אוהבים אחד השני בנפש בעולם הזה בעולם. ואם בהיוולד בן לאחד החברים, הלכו כולם לביתו ללמוד כל הלילה השמיני ללדתו. כולם, כל הלילה היו לומדים אצלו תורה. לא יגיד, שמע, ביטול תורה, אני יש זה, יש לי חברותה. איזה חברים, כולם באים. ולהתפלל שלא יפגום הילד בריתו לעולם. ובחלות אחד מהחברים, התאמצו בכל לב, בצום ובכי, בסליחות, בתחנונים ורפואות. חותמים על זה, עקידה, הרשש, כולם. לומדים על גזי. כל אחד יזכה את חברו במצווה שחסר לחברו. אם אתה, אני קיימתי מצווה, נגיד שלא חכן, אתה לא, תלך את זה מתנה. מראש, תלך את זה מתנה. חתומים על האיגרת רבי ישראל אל גזי, רבי ישראל פחי, רבי שמואל חדיף, רבי שמואל דיאס, רבי חיים דילרוזה, רבי ירון הלוי, רבי יום טוב אלגזי, רבי יעקב ביטון, רבי שלום מזרחי, דידוע שרעבי, רבי רפאל גוליקו. והסכימו ביניהם, שאם חז וחלילה יסכימו מן השמיים, שאחד מהם ייקח את הטוב מחברו, יתחייב למחול לו על זה ולא לנות ממנו. ולא להקפיד איש על חברו. ונודע איגרת זאתי, נתוועדו יחדיו הרשש, רבי חיים דלרוזה, וצרפו מהם את הגאון חידה. אמא, איך הם באו ללמוד תורה? אנחנו, כל צריך לדעת, זהו, אני לא רואה רע באף יהודי, אני באתי ללמוד תורה, אסור לראות רע באף יהודי. אם הייתי הולך ללמוד רפואה, צריך לחפש את המחלות. באתי ללמוד תורה, אני באתי לראות רק טוב ביהודים. זהו זה. לא משנה מי זה היהודי הזה. רק את הטוב שלו. רק את הטוב שלו. וכמה שאומר השפת האמת הקדוש, לא ראו איש את אחיו, לא קמו איש מתחתם. אומר השפת האמת, שאם אין אדם רואה חברו בעין טובה, גם את עצמו אינו יכול ישר. לא ראו איש את אחיו, לא קמו איש מתחתם. אתה לא יכול להתיישם. לכן יהודי שבא ללמוד תורה צריך לדעת, אני מקבל עליי
תן בליבנו לראות מעלת חברנו ולא חסרונם. לא רוצה להיות חסרון באף אחד. אף אחד. כל אדם בעולם יהיה גדול ממך. ויהיה הוא השפל שבכל הנבראים כולה, אומר הרמק הקדוש. זה מי שבא ללמוד תורה. זה התנאי הבסיסי, הכרחי, תנאי סף להיכנס ללמוד תורה. תנאי סף, תנאי סף. תחיל כל אחד לפני שנכנס ללמוד, בוא נה, אתה מקבל עליך לא לראות רע באף אחד, בוא כניס. אם לא תשאר בחוץ. זה שומר בית המדרש, שומר הפתע. לא לראות רע באף אחד. למה אם לא גם תהיה טענה, אתה תלך במגפה חזרית מהעולם, אתה תלך. אין אחד בעולם מכל הקורונה הזה שחלם אם לא הייתה לו מריבה עם איזה מישהו. מי שאין לו מריבה עם איש בעולם, אפילו עובדי עבודה זרה, שלום ביניהם אינו יכול להם. חבור עצבים אפרים, אנחנו. כל מי שחלט על סטטיסטיקה. כל מי שחלה, היה לו מריבה עם מישהו. זה שטויות. הוא היה בברית, הוא היה בפורים, היה שטויות. זה דברי הבל וריק. אצלנו אחת בעלה, חולה שבועיים בבית, טיפלה בו, שני איתו בחיית, טיפלה בו, לא באו לקחת אותו. אחרי שבועיים, מה עשו לה בדיקה, אמרת, לא נדבקת. כל הילדים לא נדבקו. משפחה, שבעה ילדים. הוא היה חולה בבית, מה אדם הוא שישאר בבית, עדיף שישאר בבית, שולב בבית חולים, הוא יכול לישום שם. אני מטפלת בו, כן, טפלי בו. באו בדקו אותי, לא, את לא נדבקת. איך לא נדבקתי לשבועיים איתו? רופאים, כולם עטופים, כמו אסטרונאוטים. פתאום הוא חולה נהיה. איך הוא נכנס? זבוב לא יכול לקרות, שום דבר לא יכול לקרות. שתבע השם, או, הנה יד השם, הוא היה במקנחה שלו. אצבע אלוהים היא. אדעו לכם, מי שרוצה הגנה של רפואה, שלום הוא רפואה. שלום עם הכל. יודע שזה מישהו יכול שהוא פגוע ממנו, ישר לו טלפון. שמע, אני יודע, אני אשלח לו שליח. שמע, אני באמת אוהב אותך, אני אולי עשיתי איזה טעות, אולי. שלא יקפד עוד. לא היה לי מעט בעיניך שונא אחד. ואל ירבו בעיניך אוהבים הרבה, אומר הראש. תגיד, טוב, אז אחד אני לא מסתדר איתו. אין! אתה חשוף. אין לך הגנה. אין לך הגנה. וכותב רבי נחמן ברסלב הקדוש, כעיקר קבלת התורה תלויה באמונה בהשגחה פרטית. מה זה קבלת התורה? מאמין שהכל זה מושגח מהשם, בצורה פרטית. שעלה לא ייפול מהעץ אם לא יש שם פקודה של השם. קש לא ימונח על הארץ אם השם לא תהיה מונח ככה לאורך, לרוחב. קל וחומר אם בבן אדם עשה לי משהו, ככה לי, הזיק לי. לא הזמינו אותי לבר מצווה, לא... עשה לי, למה הוא עשה לי משהו? הוא יקשר לאיזה אישה אחת, כמה הגרו שלי מקלל אותי הרב, כמה הגרו. איזה מתנה נתן לך השם. איזה מתנה. הם יקללו ואתה תברך. אז רק תברכי אותו. תחי קברי צדיקים, תדליקי נרות, השם, תן לו רק טוב, תן לו אישה טובה, תן לו הצלחה בחיים. משיב טובה תחת רעה, לא תמוש טובה מביתו. עודו לכם. כל התורה לא ניתנה לעשות שלום, למה יש תורה בעולם? למה? מה? לעשות שלום. אז אומר רבי נחמן,
והכופר בהשגחה פרטית, הוא כופר בכל התורה כולה. הוא אומר, לא, זה לא השם, זה הוא שונא אותי, זה הוא נגדי. הוא לא שולם לי את הכסף, הוא לא בסדר. אחד בא אמר לי, השבוע הרב, שוטר תפס אותי ביום שבת, אמר לי, תן לי תעודת זהות. למה, אני רחוק מהבית, לא. אתה לא נותן לך, אין לי תעודת זהות בשבת. התחלתי לריב איתו, הרביץ לי מכות, התחלתי להזהיר לו. הוא אומר, הרב, פיצצו אותי מכות השוטרים. מצלמה ראתה הכל. אחת של הבניינים, ראתה הכל. איזה מכות הוא נותן לי. אני אלך למחש, אז ושלום. אתה יהודי מאמין, לא. אין, מי הרביץ לך? השם ירד מהשמיים תחת המכות. וניקה המכה. מי הרביץ לך? השם הרביץ לך. כמו שאיזה רופא בהדסה ייתן לך סתירות שיתעורר מהעירפון שלך. אז בחור יוח, בן, השגחה פרטית! אין עוד מלבדו, אפס ולתו. מה זה איך למחש? מה פתאום מחש? למחש. יהודי, מאמין הקוזק השבחו, מגיע לי, מה זה? מה, אז הם ירביצו גם לאחרים. אמרתי לו, אתה לא, אתה באת לחלות קוצים מהכרם? נענח לבעל הכרם שיחלה את קוציו. תן, הקדש ברוך הוא נענה את העולם שלו. רבי אלעזר ברבי שמעון היה תופס את הגנבים. אמר, מה אתה עושה? מה, אני קוצי מחלה מהכרם. אמר לו רבי יוסי, יבוא בעל הכרם, יחלה את קוציו. אבל אתה צודק. מה, אני באתי לתקן את העולם? באתי לתקן את עצמי, אני, מה אני? וכל הכופר בהשגחה פרטית, הוא כופר בכל התורה כולה. יכול להיות אדם יושב כל יום לומד את התורה, והוא כופר בתורה שהוא לומד. איך? כי הוא רואה את השכן, לא אומר לו בוקר טוב. למה? מה השכן הזה פעם הזמין לו משטרה. מה, היה איזה חיני, היה איזה אירוסין, הוא... מה איתו, לא מדבר. אומר רבי נחמן, הוא כופר בכל התורה כולה, הוא כופר. הוא לומד את התורה והוא כופר בה. אתם מבינים מה זה? מה? יש לבני אדם רגשות. אבל אדם צריך, מותר האדם מן הבהמה לבד הנשמה טהורה. אתה לנו השם שכל, נשמה, משכנה בשכל. מה? שאם השם נותן, אתה יכול לנשום לבד בלי השם? יש איזה מדען בעולם שיכול להפוך גז לנוזל? אין מדען כזה בעולם. אם היה, כולם היו מיליונרים. הקדוש ברוך הוא לוקח גז, חמצן שאתה נושם, הופך אותו לכדוריות דם, נוזל. אני לא נושם לבד. אני לא אוכל לבד, אני לא יודע איזה חומצות להפריש שאני אוכל מתוק, מה, אני לא יודע איזה חומצות להפריש. הקדוש ברוך הוא יודע. יש חומצות שצריכות לעצמת חול, יש חומצות שצריכות מהמרה, יש חומצות שצריכות לצל מהלבלב, אני לא יודע. למה חולי סכרת הם חולים? כי הלבלב הפסיק להפריש את החומצות שלו. אז מי לוחץ על הכפתורים האלה? הקדוש ברוך הוא, אם אני כל מה שבתוכי זה השם. לראות לבד, אני לא יכול לראות לבד. למה אני צריך למצמץ בעין כל חמש שניות? אני לא זוכר את זה, הקדוש ברוך הוא דואג שאני מצמץ. אם לא יהיה לי אינפקציה. אז מי זה... אמר שבורא עולם שלח את השוטרים להרביץ לו. אולי הם סתם אלימים. אבל הקדוש ברוך הוא שלח אותו. היקרה דבר בעיר והשם לא עשה. מי אל מבלעדי אדוני ומצאו זולתי אלוהינו, אומר הזוהר לט, מי די די אחי לי מתעביד, מי די בעלמה, אלמלא התפקיד מקודשה בריחו. זה יסוד האמונה שלנו, ראינו במצרים, איך שאני שאתה שותים מאותו כוס תה, אתה שות, הוא שותה דם, אני שותה מתה, מאותו כוס. מה קדוש ברוך הוא להראות לי, אני בתוך מולי כולה של כל כוס תה שלך אני נמצא, מלוא כל הארץ כבודו. אין עוד מלבדו, מלוא כל הארץ כבודו, לית אתר פנוי מיני, לית אתר פנוי מיני. קדוש ברוך הוא מסובב כל העלמין, אין מקום שפנוי ממנו. זה היסוד של כל היהדות, של הכיפה על הראש, זה היסוד שלה. מלכותו בכל.
אמרת הבוקר? אל ההודעות, אדון הנפלאות, בורא כל הנשמות, ריבון כל המעשים, הבוחר בשירת. אדון כל המעשים, ריבון כל המעשים. אני הכתובת לכל המעשים. 13 זאת זאת תורתנו ואמונותנו. חשב הוא עשה, עושה ויעשה לכל המעשים כולם. הכל. עשב לא מתנדנד בעולם אם הקדוש ברוך הוא לא מתנדנד. זה השגחה פרטית. על כל נברא ונברא בעולם הזה. מהדד זחם, דומם, צומח, חי, מדע, כולם. אומר אדמו"ר מקומנה שאין רשות לאף נברא מהנאצל העליון עד השלשול הקטן שבים להזיז איבר אחד שלו בלי פקודה מהשם. אין עוף בשמיים שזז ככה אם לא מלא תעשה ככה בכנפיים עכשיו. אין נברא בעולם, אומר אדמו מקומנה, מהנאצל העליון, מהמלך הכי גדול בשמיים, את התרון שר הפנים. עד השלשול הקטן שבעומקי האוקיינוס הוא מזיז את הזנב שלו, עכשיו זה פקודה מהשם. אתה יכול להבין מה זה? אז מה, השם אמר למישהו להיות על הירח? הקדוש ברוך הוא אמר, יש עליך גזירה. במקום שתיכנס עכשיו בית חולים להדס על הקורונה, בוא נגמור לך את זה, איך נביא שוטר עכשיו, שהוא מחפש, חשב לעשות רע, בחר בו השם. לעשות את הרע. אמר לו, בוא נעצה, תראה, לא נתרביץ לו, אבל תרביץ לו עד שאני אגיד לך די. תן לו עוד מכה, עוד מכה, עוד מכה. ולמה כשבוך עשה את זה? טוב אותך. להציל אותך ממה? אמרתי, אבדם, לבדוק אותך משהו יותר גרוע, בית חולים עכשיו, אתה תצא בזה, מורדם, מונשם, לא, יאללה, בוא איתה לו כמה צ'פחות ברחוב, לא נעים יהיה לו, גם מתבייש, גם זה. והוא ישתוק, לא ילך למחש, לא יריב איתם, יקבל את זה באהבה. לא, נכון, אם אתה תלך תרביץ לו, אז הקדוש ברוך הוא יכניס לך את זה בראש, בגלל הרצון שלך להרע, אתה תיענש על הרצון שלך. הבחירה שלך היא ברצון. כשאני רוצה לעשות רע למישהו, הקדוש ברוך הוא ימצא לי בדרך שאדם רוצה ללך, אני יושב ואתה אומר, אללה, איך אני רוצה לגנוב, איך אני רוצה לשדוד בנק. אל תדאג, אני תכף לגנוב, אומר השם. בדרך שאדם רוצה ללך, מוליכים אותו. אז מה השם יעשה? שיהיה כסף של המעביד שלי על השולחן ואני אגנוב אותו. למה נבחרתי לגנוב לו? הוא היה צריך לגנב לו הכסף. ולמה אני נבחרתי מכל השש מיליארד בני אדם? כי אני רציתי. אבל אם אני רוצה לעבוד את השם, אני לא רוצה לגנוב, לא רוצה לרמות, לא רוצה לשקר, לא רוצה להרביץ, אתה לא תהיה השליח לעשות את הרע. פקודות מהשם הכל. השגחה פרטית, אומר רבי נחמן, זה עיקר קבלת התורה. מה זה קבלת תורה בשבועות? קבלים תורה. קבל עלה הנגד מלכותו התברך. השם אלוהי ישראל מלך ומלכותו בכל משלה. הכל הוא משה. אז לכן, חס ושלום אדם כועס על מישהו, לא מדבר על מישהו, לא מדבר על כל זה. לא זה עבירה פרטית, הוא כופר בכל התורה עכשיו. יכול להגיד, האדם נכון, אני לא בסדר, אני לא עובד את השם, אני אחזור בתשובה, זה כן. אני אגיד, לא, זהו, זהו, לא, אני לא בסדר, אני נכון, זה לא, אני סתם שונא אותו, זה לא נכון. רק מה אני אעשה את הרע שלי שולט עליי? אז אתה מודה ועוזב, ירוחם. אז אתה אומר, לא, זה מגיע לשנוא אותו, הוא עשה לי ככה. אתה לא מודה? מה הוא עומד? כל הכופר במעשיו, הקדוש ברוך הוא מקללו. אז זה שונא אותו, אומר הרב חיים הקדוש, מה זה שנאה? לא מדבר איתו שלושה ימים. לא, לא בקשר חברי. אתה כועס עליו בלב. אומר הרב חיים הקדוש, לא אוהב אותו כאהבת אח. זה כבר שונא אותו. למה? יש לך קפדה עליו. למה יש לך קפדה עליו בלב? הוא עשה לי משהו. או מי עשה לך? אם לא יעשה לך את זה, עבד היה עושה לך את זה. הייתי מביא את עבד או את אחמד יעשה לך את זה, אומר השם. ואומר רבי נחמן, וזה הדבר ידוע ומובן לכל. למה נבחרתי להיות השליח הרע?
אני צריך לפעס אותך, למה נבחרתי להיות השליח הרע, להזיק אותך? אבל זה הוא כועס עליו, אבל זה שהוא לא בא לבקש סליחה. בסדר, אבל זה חשבון שלא עם השם, אתה כועס על גם שלא מניח תפילין? לא. אתה כועס עליו שהוא מדבר לשון הרע על אשתו? לא. מה אתה כועס עליו? מה שמחה מפריעה. למה? כי אתה לא מאמין שהשם עשה לך את זה. אם אתה יודע באמת עכשיו, שאתה צריך להידרס, מישהו צריך להידרס עכשיו, צריך לרדת פה במדרגות, להידרס. ולהיות על כיסא גלגלים. כל החיים שלו. ובא הקדוש ברוך הוא אומר, תשמע, איך אומרים, צריך עסקה איתך, תמורה במקום שאדם יידרס, יהיה על כיסא גלגלים, אני אתן לך, בוא, עכשיו איזה מישהו, קלל אותך ברחוב לפני כולם, אתה תתבייש קצת, מה אתה מעדיף? עשיתי לך רק טוב, אומר השם. אז למה אתה כועס? מה אתה תגיד לאותו בן אדם שקלל אותך? אם אתה יודע את זה מראש, איך אני אוהב אותך. איזה בן אדם טוב אתה. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה שנדע, שנאמין שהאמונה תהיה ידיעה, וידעת היום השבות אל אביך. כי השם הוא אלוהים. שזה יהיה ידיעה. וידעת היום השבות אל אביך, כי השם הוא האלוהים. באו השוטרים, באו. ועל זה סופרים ספירת עומר, רבי נחמן אומר. למה? כי הנפת העומר הוא בשביל להמשיך על ידי אמונת השגחתו הפרטית שהוא יסוד כל התורה. בשביל זה הוא מניפים את עומר בשישה קצוות. ארבע אורות עולם, מעלה ומטה. כי המעלה ומוליך למי שארבע אורחות שלו, ומעלה ומוריד למי שהשמיים והארץ שלו. כדי לקשר את כל העולם והנהגתו לשם. למען דעת כל עמי הארץ, כי הכל מקושר אליו. כי הוא ידבח משגיח תמיד בהשגחה פרטית על כל פרטי הבריאה. פרטי פרטי הבריאה. כל העשב, שמת, כל תולעת אמר בעל שם טוב. השגחה פרטית. וזה הסוד בקריאת שמע, שצריכים לכוון באחד. יחיד ומיוחד בעולמו, שבעה ריקים, זה עוד אוכל שם. רק אתה פה בעולם הזה השם. רק אתה, אין פה אישה, אין פה ילדים, אין פה שכנים, אין פה שוטרים, אין פה, רק אתה השם. רק רואה את השם, לא רואה אף אחד. שהבאתי השם, לנגדי תמיד. רק את השם אני רואה, לא רואה אותך, רואה את השם. אתה התגלמות של השם, אתה לבוש של השם. אתה. אין, זה לא השולחן, זה לא כיסא, זה השם. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. שהכל נהיה, לא הכל נברא, הכל נהיה, נהיה, הכל נהיה בדברו. הוא אמר, וראו כל בשר כי פי אדוני דיבר, יום אחד יבוא נראה איך שכל דבר שזז בעולם זה דיבור של השם. יום אחד זה יגיע. אז אם אני כועס על מישהו, אני כופר בכל התורה כולה. אתם יודעים מה זה אומר? השם ישמור. אנשים, אני לא יודעים שהם אפילו כופרים. כשוגג, אבל הוא כופר. שם ישמור. לכן אומר הבא, שאין אותו כל זמן שאדם חי באמונה וביטחון, שום עונש בעולם לא יכול לחול עליו. שום עונש בעולם. לכן עומר, ולמה עומר סעורים? למה סעורים דווקא אומר רבי נחמן? כן? והעומר סעורים, אומר רבי נחמן, ובחינת העומר שמניפים אותו, בא מן הסעורים שמאכל בהמה, כי אי אפשר להבין זאת בדעת, כי על ידי אמונה שצריך לסלק דעתו לגמרי. אין, ריבונו של עולם, בהמות הייתי, מה אני אומר שרק אתה אשם? הכל אתה אשם, אין לי שכל, לא מבין כלום, למה הוא עשה לי, למה הוא שונא אותי. אחד אמר לי, חמי לא רוצה לקבל אותי, לא רוצה שהבת שלו יתחתן איתי, מה עשיתי, אני לומד תורה, הלך לישיבה, קילל את הראש הישיבה, למסדר שידוך, מה? השם עושה לך את זה, לא מבין כלום למה. מי יודע מה התיקונים שלך, מה אתה צריך לעשות, קבל באהבה, קח אותה לאיזה אי, תתחתנו ותחזרו. באמה. צריך לסלק דעתו לגמרי, השם עושה לי את זה, למה? לא יודע, השם עושה לי משהו לטובתי לה. בחינת הניבר לא ידע בהמות הייתי עמך.
ולכן היה עומר מאכל בהמה לרמוז, זה לא שדאי שהשם יתברך משגיח על בני אדם להחיותם ולפרנסם בכל עת. אפילו בהמות הוא יתברך בעצמו ופרנס בשגחתו הפרטית בלבד. כל חתול שתופס עכבר זה השגחה פרטית של השם. תפוס אותו, אז אותו לא תתפוס, הוא יברח לך. איזה גדול אדוני מולל מאוד. וואי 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 וואי. גדולתו אין חקר. אל עליון, אל עליון. הכל בנוהל אצל השם. והכל נעשה לטובתי. וזה עיקר יסוד האמונה לבני עורב אשר יקראו. וזה עיקר יסוד האמונה. להאמין שהוא ידבר משגיע בהשגחה פרטית ומפרנס ומחלקל כל הבהמות מקרני רבים על ביצי קנים. אבא שם משה. כן, הכל מתחיל באמונה, אדם שלא אמונה, אתה לא יודע, אתה כועס על מישהו, לא אומר לי מישהו בוקר טוב, לא משנה מה עשה, לא הלאה, על בוקר טוב, מה זה? הפוך, עשה לו השכן איזה משהו, מה שהולך לעוגה, לשבת. הם חיים באמונה, לא כופר בתורה. זה או אמונה או כפירה, אין אמצע. אומר רבי השם טוב, וסרתם, ועבדתם, אלוהים. כיוון ששר אדם מעט מן התורה, נהיה עובד עבוד הזר. קצת זזת מהאמונה, אתה עובד עבוד הזרה. אומר החזוני שהאמונה נטייה דקה מעדינות הנפש. שאין בין העדם לגיהנום אלא חוט השערה. חוט השערה, או שאתה בגיהנום או אתה בגן עדם. או אמונה או גיהנום, או אמונה או גיהנום, או אמונה או גיהנום, או אמונה או גיהנום. אדם חי אמונה, חי את החיים האלה. אתם מדבקים בשם, חיים. ולכן אומר רבנו נתן לקוטי הלכות כי תראה חמור שונאך נופל תחת מסעו. אמרו חז"ל אין שונאך אלא זה שעבר עבירה. ואף על פי כן אמרה התורה עזוב תעזוב עמו ותרקומו משבק מה בליבך עלוי. תזרוק מה שיש לך בלב. הוא קשה כי מחר שהשנאה מחמת שעבר עבירה. אם כן איך שייך לומר משבק תשבוק מה זה בליבך עלי. אך באמת יש בכוח בכל אחד למחול עוונות חברו. כי על ידי שאוהב אותו מרחם עליו ונותו לקו זכות ומוצא בו נקודות טובות, על ידי זה הוא מכניסו לקו זכות עד שיזכה לתשובה שלמה למחילת עוונות. כל אחד מאיתנו, אני יכול למחול את העוונות שלך, אתה יכול למחול את העוונות שלי. כל העוונות שלי. איך? כשאתה רואה אותי את הדברים הטובים שבי, ואתה מסתכל על הרע, שמדן אותי לקו זכות, אם ראית איזה משהו רע, אז בשמיים גם מדינו אותי לקו זכות עכשיו. אז גם יחלו לי על העוונות שלי. לא אומר רבי נתן. כל פעם שאדם דן את חברו לקו זכות, לא, לא התכוון, הוא לא ידע, הוא לא עוזר מסכן, הוא לחוץ. אז בשמיים אוטומטית מוחלים את העוונות של אדם לקו זכות. לכן אומר הבן איש חי, תלמוד תורה כנגד כולם. אבל יש משהו יותר מתלמוד תורה. גדול זכותו יותר מלימוד תורה, אומר רבי נשחי. מה הוא? ללמד זכות. הנרשה. אומר הגאון בן נשחי, קרא לכם. אומר הגאון בן נשחי, זכותו תגן עלינו. אומר רבי נשחי הקדוש.
מעלת המלמדים סנגוריה על ישראל גדולה מאוד. ושכר הניתן להם את השם בעבור התועלת הזו נמשכת מהם לישראל, הוא יותר גדול מהשכר התועלת שנמשכת לישראל מהצדיקים הגמורים. כי באמת זו התועלת היותר גדולה. אומר הבן איש חי כך, כתוב שוב הישראל עד השם אלוהיך, כי כשלת, ואם תאמר לו מחמת העוונות יהיו מקטרגים, ולא תתקבל תשובתו במקטרגים, אז זה מה קחו עמכם דברים. רצה לומר, כאשר תעשו תשובה, תשתדלו להמיד זכות לפני הקדוש ברוך הוא על ישראל, והם קחו עמכם דברים, הם דברי הסנגוריה על ישראל, אז ושובו אל השם, כי על ידי זה גם עליכם ירבו המזקים מדבר זכות למעלה, מידה כנגד מידה. קחו עמכם דברים ושובו אל השם. אתה רוצה לעזור בתשובה? תתחיל לדבר זכות. נגיד, אדם עשה איזה עבוד, כעס. מה, איך כעסתם? אתה מתחיל לדבר זכות על מי שכועס. נראה אדם כועס, אשתו כעסה יום אחד, ככה צעקה בבית, לא יודע איך היא צועקת, מה זה, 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 בידות. מסכנה, הילדים עצבנו אותה, מסכנה, אמנו. לימדת זכות על מי שכועס, גם בשמיים למדו עליך זכות שכעסת. מחלו לך עכשיו. קחו עמכם דברים, שובו אל השם. ובזה תנצלו מן המקטרגים, כי ירבו המזקים עליכם. ומלאך רע, עונה אמן בעל כוחו. לכן אמרו רבותינו, כל המלמד זכות על ישראל, נמחלים לו כל עוונותיו. מישהו לא יחזיר לו את ההלוואה, אומר לה, זה גנב, זה רמה. כן, אין לו עכשיו קורונה, כולם בלי עובדים, לא זה. הוא יחזיר, הוא יחזיר, הוא בן אדם זהב, הוא יחזיר. אתה אומר לך, מה יחזיר? תראה איזה אוטו חדש הוא קנה, מה יחזיר? לא, זה לא, הוא קנה את האוטו, כי בגלל אשתו, אשתו משגעת אותו, אבל הוא באמת רוצה, הוא בן אדם טוב, הוא רוצה להחזיר. כל עבודותיו נמחלים, אומר הבן איש חי. למה? כל העוונות שלך בשמיים, נדמה עליך זכות עכשיו גם. פה דיברת על לשון הרע, לא, תראה, הוא לא התכוון לדבר על לשון הרע, פשוט, איך אומרים, הוא התרגש, ככה, זה... כאב לו הדבר, אז הוא דיבר מכאב לב, לא, לא, הוא לא התכוון למרות בשם, לא. דון לקו זכות. בוודאי שתועלת הנמשכת מאנשים בעלי סנגוריה יותר גדולה ממעלת הנמשכת מצדיקים גמורים ומגינים על הדור בזכותם. יש צדיקים, לא כולם לומדים תורה, עובדים את השם. האדם שכולם עדיין זכות, לא נורא, לא, הוא לא שילם ועד בית, לא, לא, הוא ישלם, הוא לא, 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 אתה בודו דיור, אני לא, מה זה, יש לו תלונה, אתה מעורך דין, לא, הוא ישלם, רק עוד חודש חודשי הוא ישלם. קשה לו קצת עכשיו בטח ולחוד, לא? אז יגיד האדם, איך אפשר לנהל ככה את החיים? העובד שלי גונב כזה, נו גם... הוא אומר, אז זה בעל התניא, מגן אברהם. אברהם לימד זכות על כל באי העולם, הקדוש ברוך הוא מבטיח, אני אגן עליך, שלא תנזק. דרך משל אומר הבן איש חי, למלך שכעס על בנו ורוצה להכותו מכה רבה בעבור עוון שעשה. הוא בא ואחד אמר למלך, אמת שחטא בנך, אך עשה למען אהבתי ואל תכה אותו. הנה הגם שהמלך הסיר ידו מעליו ולא יכהו, וכל זה עדיין כועס על בנו. צדיקים אומרים שאל תכה אותם, מה תעשה להם צהון? אני כועס עליהם. אחים אהוב יאמר למלך, בנך נקי מעוון זה, וסיבה זו גרמה לו לעבור את העבירה והאנוס הוא בדבר. יבוא אחד יגיד, השם, הוא עשה את העבירה, אבל מסכן, מה אתה רוצה, איפה הוא גדל? כמו שאל אותי מישהו ברדיו, מה אתה אומר על רון קובי? מסכן, רון קובי, איפה הוא גדל? מה זה, איפה הוא גדל? מה התשובה עכשיו? כן? כן, מסכן, מי יודע מה עבר עליו בחיים, הבן אדם הזה, מה? מי יודע מה, מאיפה הוא גדל, מה חינכו אותו, מה, מסכן. הוא אנוס בדבר, מסכן, אנוס, מה, מה,
יהודי טוב, יש לו לב טוב, ספרדי, יחזור בתשובה, יהיה צדיק כמו אורי זוהר. אז אומר הבן איש חי, אך אם זה אהוב, אומר למלך, בנך נקי מעוון זה, וסיבה זו גרמה לו לאונס, ואנוס הוא בדבר. ואין דנים אונס כרצון. וכיוצא בדברים האלה להקל מעליו, הנה עשה טובה יותר לבן ההוא, כי אצלו מן המכה, וגם המלך יסיר כעסו מעליו. לכן הדבר הזה, אינו דומה תועלת הבא לדור מהצדיקים הגמורים, צדיקים, קובלים, דואגים שלא לנו גזרות. אתה, שאתה מלמד זכות על אנשים, אתה מגן על הדור יותר מהצדיקים. תופסו איזה מישהו, רג את אשתו, מסכן, הוא לא התכוון, הוא בעצם היה במצב נפשי קשה, מסכן, כמה הוא בכה בלילות, כמה כאב לו, כמה זה. צרה נכנס בו, שד נכנס בו, מסכן, הוא לא אשם. כל אחד בעל דן אותו לקו זכות. מישהו נסע שיקור, עשה תאונה, הרג ילד, מסכן, תחל לו צרות בחיים. הצרות שלו השתקר, מסכן, מה? אנוס בדבר השם, מה אתה רוצה, מסכן? כולם ידעו לקו זכות. אה? שופט, שופטים, שוטרים, איש על העדה, צריך לדאוג לתקנות הציבור. אבל אדם פרטי, פרסונלי, הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, נדון לקו זכות. איש על העדה, שופט, אומר את התורה, לא תגרו מפני איש, פת לאלוהים, ומה כתוב, תעשה לו עונש. כי זה התיקון שלו, שצריך לקבל את העונש הזה גם. אבל בבן פרטי, אני לא שופט, אני לא דיין, לא כלום, אני איש פרסונלי, לא שוטר, לא כלום אני. נדון את כולם לקו זכות. כולם כזה, אשתו עשתה איזה טעות. מה אתה צוחקת עם איזה מי? אני התכוונה לצחוק. ככה היה איזה בדיחות הדעת. זה היה כזה. מה זה? זה אישה לא צנועה? מה? לא התכוונה. אז אומר הבן איש חי, ושכר הניתן לשם. מהתועלת הזאת הוא יותר גדול מהשכר שנמשך את ישראל מהצדיקים הגמורים. לכן באותה נתחזק בעיקר בעבר חברים בתקופה הזאת. במשפחות קודם כל. לא, אחד לא יגיד לי אני לא מדבר עם הילדה שלי, לא מדבר עם הילד שלי, אני ברוק איזה עם אשתי. אין דבר כזה. ריבונו של עולם, כולם יותר טובים ממני. אחד בימי העומר, מי שיחיה בשלום עם כולם, שריטה לא תהיה לו בחיים, לא לכם. שטיית, מסכה, שטיית, שטיית. שריטה לא תהיה לו בחיים. צריך לפחד, רק לא לריב. לא התקוטט, לא לעשות מתח בבית, לא לעשות בעבודה, בית כנסת, שום מריבה, שום מחלוקת. שלום, חבור עצבי, מפרעים, אנחנו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. כל המצוות, נהיה איתכם, עזרת השם. שיח חרון אף השם ישראל. אין מניין, נכון?